היום, היום? מעל שירה. לפחות 40 מעלות חום. אבא לדייק, 42 מעלות חום, יום חמישי. אוכלים טאפו צ'יפס ואקסל. שומרים על אורח חיים בריא. ספורט, ים, אקסל, נכון? טאפו צ'יפס. בדיוק. אם אין פלוס, אין מינוס. אם אין מינוס, אין פלוס. צריך לאזן בחיים, לא צריך להיות מושלם. זה בסדר קצת לכתות, או להכניס קצת קשקושים. זה בסדר, זה לא נורא. אם עושים ספורט, זה בסדר. זה בדיוק, מאזנים את זה בספורט, בתזונה בריאה, וחיים טובים. וואו. אה? משגע. וואו, דווקא היום אין הרבה אנשים, מה שמוזר. נכון שירה? תראי איזה שמש, כבר חם. עכשיו נכנסנו, המים חמים אש. מים רותחים אש. כן, אנשים פראיירים שלא באים. לא באים עכשיו בין ארבע קירות בבית. טוב, הפסד שלהם. אנשים... אנשים בדיכאון, 99% מהאוכלוסייה בעולם, פסטרו אמרתי, זאת אומרת, 99% מאוכלוסיית העולם היא דיכאונית. זה סקר שנעשה. אחד מתוך 100 איש יש לו מצב רוח סביר. אחד מתוך 1,000 איש יש לו מצב רוח טוב ומעולה, כמוני. אני אחד מתוך 1,000, גם את. אז האנשים הם דיכאונים, פסט-טראומטיים, מה לעשות? יאללה, יום טוב, תראו איזה שמש.